מקיבה ביגמן, בדרך כלל ראש דסק התחקירים שלנו, מתחקירים, אבל היום עם סיפור אישי, נתחיל בסיפור של גבורה. כן, סיפור אישי משפחתי, באמת, תראה, שנים ארוכות הנושא של השואה היה קצת רחוק ממני במובן האישי, כי משפחתי לא הייתה בשואה, מכיוון שהם יגרו לארצות הברית. ואז נודע לי שיש לנו גם כן סיפור מאוד מעניין במשפחה. מדובר באדם שהוא אבא חורג של דוד שלי, כלומר, הוא לא קרוב משפחה ישיר שלי, אבל הוא כן במשפחה. והוא למעשה שירת כסוכן של הגוף שהתרים את ה-CIA, והוא היה בתוך גרמניה נאצית בחודשים האחרונים שלה. הכנתי עליו כתבה קצרה, בואו נצפה ואז נדבר עוד קצת. בואו נראה. ג'יימס בונד היהודי. שם הסוכן, ויליאם זאב בריקמן. מספרו 004. המשימה, ללכוד נאצים שמנסים לברוח מגרמניה. השיטה, התחזות לנאצים. וכך זה עבד. ויליאם בריקמן, יהודי שומר מצוות, יליד ברוקלין, חדר לדרום גרמניה עם צוות קטן של סוכנים חשאיים בחודשים האחרונים של המשטר הנאצי לקראת סוף מלחמת העולם השנייה. סוכני היחידה האמריקאית היו מסתובבים בברים ובמקומות מפגש של קצינים נאצים והתרברבו בקשרים שיש להם ובאפשרויות לסייע בהברחה לדרום אמריקה. נאצי שעלה בחכה היה נשלח למפגש בבקתה מסוימת בה חיכה לו בריקמן על מדי אס-אס מלאים כשבמגירתו אוסף דרגות שונות. בריקמן דאג תמיד לענות דרגה בכירה יותר מהנאצי הנמלט שהופיע בפניו. בשלב זה בריקמן חקר את הנאצים על מעשיהם בזמן המלחמה, פשעי מלחמה שביצעו, נאמנותם לרייך השלישי וכדומה. הכל הוקלט ותועד. משם המסלול פשוט, נקבע מפגש ביער עם המבריחים, אך במקום הברכה הנאצים הנמלטים היו נתפסים ונשלחים למאסר בנירנברג, שם התקיימו המשפטים המפורסמים של פושעי המלחמה הנאצים. לחומרים שאספו בריקמן וחבריו היה תפקיד מרכזי בתהליך לעשיית הצדק. כך צדו בריקמן וחבריו מספר רב של נאצים בורחים, ובין היתר השתתפו במצוד אחר מרטין בורמן, בכיר בממשל הנאצי שהצליח להימלט. בריקמן הצליח להגיע לכפר הולדתו של בורמן ולהשיג תצלומים שלו שהיו חסרים באותה עת לבעלות הברית. הגורל זימן לבריקמן, שהיה יהודי שומר מצוות, סגירת מעגל מעניינת. מפעם לפעם, כשהיה עובר בכלא בנירנברג בו היו כלואים הנאצים שהוא לחד, היה בריקמן מסיר את הכובע הצבאי מעל ראשו וחושף את הכיפה. שכולם ידעו מי תפס אותם. נקמת היהודים. בריקמן גם אסף תיעוד רב מגרמניה הנאצית באותה תקופה שנמסר ליד ושם ומצוי שם עד היום. בריקמן נפטר בשנת 1986 ונקבר בהר המנוחות בירושלים. כן, אז... כי, זאת אומרת, אנחנו מכירים צעדי נאצים, כמובן את המוכרים וכולי, אבל סך הכל, צריך גם להגיד, בנוסף לאותם אנשים שהם שפטו אמריקאים במשפטי נירנברג, חלקם הם גם, חלק מהמדענים הגרמנים נלקחו ובנו את תוכנית הטילים והגרעין האמריקאי. נכון, פה רק אני רוצה לומר, במקרה הזה לא מדובר בצייד נאצים, שבדרך כלל זה אדם שפועל באופן עצמאי, ובדרך כלל זה נקמה והרג וכן הלאה. זה היה חלק מהאופרציה של האמריקאים, האופרציה המודיעינית של האמריקאים, לאסוף, ללכוד את הנאצים הנמלטים, להעמיד אותם לדין, לאסוף גם את האינפורמציה וראיות וכן הלאה. אני עשיתי תחקיר די מקיף על האדם הזה, הלכתי ליד ושם לארכיונים, לדברים שהוא הביא, כל מיני מסמכים ודברים, לפעמים דברים קטנים מחיי היומיום בגרמניה באותה תקופה. יש איזה ספר לבן גדול, איזה מין אלבום כזה של האס-אס, משהו מאוד מיוחד שהוא מסר שם. וגם זה אדם שאחר כך המשיך לקריירה אקדמית, הוא לימד באוניברסיטאות, יש הרבה כתיבה שלו, הרבה דברים הוא עשה, זה סיפור מאוד איש רבנים. הוא המשיך אחר כך גם לפעול מעבר למסך הברזל, בכל מיני מסעות הוא העביר מידע
בין ליהודים שם, מאחורי, בתוך רוסיה הקומוניסטית וכן הלאה, זה איש... אגב, צריך להגיד, ואנשים מפספסים, אנחנו מדברים על השואה, ואנחנו מדברים על 6 מיליון קורבנות יהודים, נרצחים יהודים, אבל בתוך צבאות הברית, גם בצבא האמריקאי, גם בצבא הבריטי, ובוודאי בצבא האדום, שירתו בעצם מיליוני חיילים, כבר יותר מעל למיליון חיילים יהודים. בצבא האדום, לדעתי, נהרגו קרוב ל-200,000 חיילים יהודים במלחמת העולם השנייה. במלחמה עצמה כלוחמים, ומישהו אמר גם לדעתי, קרוב ל-60% מהצוותים הרפואיים בצבא האמריקאי במלחמת העולם השנייה, חופשיים, רופאים וכולי, היו יהודים. 10% מהיהודים בארצות הברית התגייסו במלחמת העולם השנייה. כן, בוודאי, זה סיפור אחר גם. המלחמה והגיוס הזה לצבא היה חלק מהתהליך של התמיעה של היהודים גם בארצות הברית. לפני זה עוד הייתה אפליה בארצות הברית, ואנחנו מכירים את המכסות באוניברסיטאות, כלומר זה איזשהו... אגב, אתה יודע מה מעניין? יש איזשהו מאמר אקדמי על זה, אם אני לא טועה, הכותרת שלו זה מתי היהודים הפכו לאנשים לבנים. הקצין הבכיר. מתי הפכו לאנשים לבנים, ומלחמת העולם השנייה זה חלק. ולדעתי ביגמן, ועדיין הייתה שם אפליה, אם אנחנו כבר מדברים בצבא האמריקאי, בניגוד לצבא האדום, למה שאנחנו חושבים, בצבא האדום יהודים הגיעו לדרגות הבכירות ביותר. יעקב קרייזלר היה אחד, היה מפקד ארמיה, ואחר כך מפקד כל כוחות אחיר של ברית המועצות. וזוכה גיבור ברית המועצות. לעומת זה מוריס רוז, לדעתי, הוא הקצין האמריקאי הבכיר ביותר שנה, מפקד דיוויזיה 90, מפקד הדיוויזיה 90, שנהרג בגרמניה, נאלץ כדי לעלות בדרגה להמיר את דתו. ונקבר כנוצרי, למרות שמשפחתו רצתה שיקבר כיהודי. אני רוצה רק להגיד עוד משהו אחד על הסיפור של בריקמן ואנשים דומים לו. צריך לזכור, אלו אנשים שהם למעשה, או הם בעצמם, או ההורים שלהם, שנים ספורות לפני כן, היגרו ממזרח אירופה. כלומר, הם בהרבה מובנים תופסים, הם באים במדעי הצבא האמריקאי לתוך הארץ הולדתם למעשה, או המקור שלהם, ובגלל זה גם השליטה בשפה שהייתה לו. סוג של חוזרים הביתה, או יש כאן משהו גם מאוד מורכב מהבחינה הזאת, שהם באים ונכנסים לכפרים שבהם המשפחה שלהם התחילה. זה פרק מיוחד, יש עוד כאלה, עוד יוצאי גרמניה, יש אחד, ואפילו מקבלי עיטור הגבורה הגבוה ביותר.